במשרד הבריאות יצאו לפני כחודש במבצע רחב היקף להשלמת חיסוני הפוליו בקרב ילדים. קיבלנו הודעות ביום ראשון ל-SMS שאנחנו צריכים בעצם לחסן את הילדים בגילאים המתאימים. ובפועל ניסיתי אתמול ונכנסתי לאתר של מכבי כשהילד שלי רשום שם, ולא היה הפניה לחיסון לפוליו. אלא שנראה שהצהרות לחוד ומציאות לחוד, לא מעט אנשים טוענים, השירות אינו נגיש מספיק. הם כותבים, אין תורים, לא השגתי שום תור, בלפחות 4 מתוך 7 אופציות שהיה לי, כי היתר כבר היו רחוקים. במכבי אמרו לנו, אין חיסונים. אחרי שבוע התקשרנו שוב, ועדיין אין חיסונים. אנחנו כבר שבועיים רודפים אחרי קופת החולים. בפתח תקווה אין חיסונים. בעיר החמישית בגודלה בישראל אין תורים לא רק במכבי, אלא גם בקופת חולים כללית. זה מה שסיפרו לנו במוקד הטלפוני. רוצה לדעת מתי יש באזור פתח תקווה תור לחיסון פוליו? בפתח תקווה אין כרגע. מה זאת אומרת כרגע? מחר, מחרתיים, אין? עד סוף חודש מאי אין תורים בפתח תקווה. יש בקריית אונו או באור יהודה, אם את רוצה. אם אין חיסונים, אז למה הפרסום בכלל? ילדים רבים חוסנו בגיל צעיר בחיסון המורכב מנגיף מומת, אך לא מעט ילדים לא קיבלו עדיין חיסון חי מוחלש שניתן בטיפות דרך הפה בשתי מנות. פוליו היא מחלה ויראלית שעלולה לגרום לשיתוק ילדים. אין לנו טיפול לפוליו. ברגע שיש את השיתוק, הוא נשאר לכל החיים, אין לנו דרך לטפל בו. אני קוראת מפה לכל ההורים, תבדקו עם קופות החולים, עם רופאי הילדים, איתנו במשרד הבריאות, בכל הבריאות, האם הילד מחוסן או לא, וילדים שלא מחוסנים, בבקשה תגשו ותשלימו את החיסונים. מרבית הילדים שנולדו בין השנים 2005 ל-2013 חוסנו במנה אחת בלבד, ולכן במשרד הבריאות קוראים להורים להביאם בדחיפות לחיסון. להורים של הילדים שאנחנו יודעים שהם לא מחוסנים באופן מלא, אנחנו מתקשרים אליהם גם מלשכות הבריאות, גם מהקופות, ומביאים את ההורים עם הילדים להתחסן בצורה אקטיבית. נתוני ההתחסנות נמוכים מאוד. אמש פורסם בחדשות הערב כי פחות מ-13,000 ילדים בני 7 עד 17 התחסנו. בקופת חולים כללית, הגדולה בישראל, חוסנו רק 5,000 ילדים מתוך כחצי מיליון, במכבי כ-2,400 מתוך 400,000, בלאומית 1,500 מתוך 150,000, ובמוחדת 4,000 מתוך כ-300,000. אנחנו נערכים בהתאם לביקושים. פרסנו יותר שעות חיסון, אנחנו פותחים מרפאות נוספות בהן הילדים הגדולים יותר יוכלו להגיע בשעות אחר הצהריים ולהתחסן, ואנחנו באמת קוראים לכולם להגיע ולקבל את החיסון שהמדינה תהיה חזרה נקייה מפוליו. נראה שמבצע חיסוני הפוליו התקבל בחודש האחרון בנמנום מסוים מצד הציבור. מנגד, גם מי שביקש כן לחסן את ילדיו מצא נמנום דומה במערכת הבריאות. בחודש האחרון היו לא מעט חגים, ולכן אולי יש רושם שזה טיפה התעכב, אבל הקמפיין הזה התחיל, ובמהלך השבוע הקרוב הוא יקבל התעצמות משמעותית. מקופת חולים מכבי נמסר, ביומיים האחרונים חלה עלייה בביקוש לחיסוני הפוליו לילדים. עם תחילת מגמת העלייה נערכה מכבי להרחבת הפעילות, בכדי לענות על הביקושים ולאפשר זמינות מיטבית, ולשם כך פועלת.